מיכל הסנובית, תזכרו את השם, יפה ומוכשרת, ממגנטת פנים, ובקיצור היא מושלמת, אז קדימה מתחילים. בחורה מושלמת במעמד שלי לא צריכה לבזבז אנרגיות ברגליים על הלכת. אתם יודעים כמה זה קשה? היי, מה קורה? רגע, אני לא מבינה, כאילו, למה אין פה שטיח אדום? באמת, אני צריכה ללכת על רצפה לבנה? איו! לשבת פה? על הכיסא הזה? זה כיסא מזעזע! זה מעץ! למה זה לא מזהב? איו, אבל למה זה מלוכלך כאילו? שמישהו ינקה את זה! לא משנה, אני ינקה! איו! איך! אוף, ביאסתם לי את הצורה, בטח אני מזיעה טאצ'ה? כאילו? אני לא מבינה, למה היא פה טאצ'ה? מה זה הפקה בשקל הזאת? טוב, מתי מתחילים כאילו? אין לי זמן, מאמי, השעון מתקתק כאילו. אז מיכל הסנובית, ספרי לנו מי את. בראש ובראשונה כפרה, סנובית תקרא לסבתא שלך. אני הבן אדם הכי צנוע, הכי רגיש, הכי טוב לב, והכי מתחשב שקיים. מראה מראה שעל הקיר, מי הכי יפה בעיר? לא את כפרה, תנחתי. סליחה, מה את אמרת? את לא הכי יפה. עכשיו טוסי לי מהעיניים, למה כואב לי לראות יצור כמוך כל הזמן, איך? אמא תמיד אמרה לי שאני הכי יפה שיש כאילו. אז היא שיקרה לך כל החיים האלו. מה? זה כאילו לא הגיוני, אני חייבת להיות הכי יפה כאילו. את בכלל הסתכלת עליי? כן, וקטי. מה? זה לא פייר, זאת אני, זאת אני, זאת אני, זאת אני, זאת אני. יש מישהי שהרבה יותר יפה ממך. מי כאילו? גל גדות. אה, נו, בסדר, גל באמת שווה. ומיכל הקטנה. איך, מה? סליחה, התכוונתי עם מיכל הרגילה. עדיין איך, מה? מיכל הסנובית, זאת אומרת, הלא סנובית, ספרי לנו על מקרה מרגש שעזרת למישהו. האמת כאילו, זה קרה ממש עכשיו כאילו. אוקיי, אז הייתי מאחורי הקלעים, ולאחד מאנשי ההפקה היה חסר כסף לאוטובוס חזרה הביתה. ואני כל כך הרגשתי רע בשבילו, אני כאילו, יואו, אומייגאד, אני חייבת לעזור לך כאילו. אז לא רק ששילמתי לו כאילו, גם סידרתי לו מונית בחזרה הביתה. כמה בן אדם טוב אני, כמה? תדרגו מאחד עד עשר. 11 כאילו. זה קשה להיות כל כך טובה לפעמים. כולם פשוט זורקים עליי. ואני תמיד נחמדה לכולם, תמיד עוזרת, תמיד עושה הכל. זה קשה להיות אני. כאילו, איך זה היה? זה היה טוב כאילו? עכשיו יגידו, יואו, איזה מסכנה, מאמי, חיים שלי, סיפור קורע לב, יואו, אני חולה עליה, מאוהבת בה. אני מכירה כבר את האלה. יואו! אבל בתכלס באמת שזה קרה, כאילו, באמת, אני לא משקרת כאילו. למישהו יש 10 שקלים להביא לי לאוטובוס? כן, האמת שלי יש כאילו. אפשר? לא כאילו. למה לא? למה שאני אביא כסף לפשוט עם שכמוך כאילו? טוב, לא צריך, בקש ממישהו אחר. אתה בטוח שאתה לא רוצה את זה ביד שלי כאילו? נו כן, תביא בבקשה, אני מתחנן, אין לי איך לחזור הביתה. לא תקבל. יואו, באמת. אומייגאד, יש הנחה בשנל. במקום 1,000 שקל לאודם מקולקל, זה עולה עכשיו 999 שקל? ברור שאני קונה כאילו. ביי יוש. אז תגידי, איך זה להיות כוכבת? האמת כאילו, שזה לא קל בכלל. את כאילו כל הזמן צריכה לחייך וזה ממש כואב, בלסת. למה אני צריכה לעשות ספורט? ללסת שלי. ככה, טין! זה כל כך קשה להיות סלב. להיות כוכבת כאילו, זה להקדיש את עצמך למען המדינה. את יודעת מה זה? לעשות לק כשכולם מסתכלים עלייך דרך
החלון? שאני לא אתחיל לדבר על זה כאילו. את יודעת כמה זה קשה לקבל אוכל חינם? וכשאת מתייגת בסטורי את מי שהביא לך את האוכל בחינם, כולם רושמים לך איכס ממוסחרת? ואפילו לא שילמו לך על זה. מה כבר רציתי לאכול בחינם בלי שישפטו אותי? כאילו? את יודעת מה זה לנסות להיראות כל יום יפה בחיים שלך? את יודעת כמה זה קשה לעשות את הגלו-אפ המטורף שעשיתי היום כאילו? את לא יודעת. זה קשה להיות יפה. תאמיני לי, אני חווה את זה כל יום. כמה קנאים כאילו! אוף, למה נוצרתי כזאת יפה? לא, די, תפסיק. אל צלם, אל צלם, לא רוצה. די. למה אני יפה? די, די, אל צלמו, די, אני מבקשת לא לצלם. הכי מבאס שכאילו אף אחד לא מעריך את זה שצריכה שטיח אדום. כאילו, אני לא מבינה. אז מה שאני בישראל, אז מה? אני רוצה שטיח אדום. מה כבר ביקשתי? די, אני ביקשתי לא לצלם. באמת. שטיח אדום. פריקינג שטיח אדום. את יודעת מה זה להיות סלב על חלל וללכת על ריצה. לבנה של פשוטי עם! איו! איו כאילו! אני שנייה רגע, תנו לי כמה שניות. תנו לי כמה שניות, בסדר? הלו, חיים שלי, יו, את לא מבינה איזה קטעים אני עושה פה? כן, אני רוצה שכולם ירחמו עליי. וואי, איזה צחוקים, כאלה פתטיים. כולם הולכים אחרי זה להריץ אותי. אומייגאד, איזה מושלמת מיכל הסנובית. האשטג מוש. חזרתי. טוב, בוא נמשיך. כאילו. איך את מרגישה עכשיו כשיש לך בעצם תוכנית משלך? האמת כאילו שהייתי מופתעת לגמרי, כאילו ממש לא ציפיתי לזה. ההפקה ממש כאילו התחננה בפניי שעבור כאילו. אבל אמרתי להם, תקשיבו, כפרות הלחם, יש לי לוז, מה זה צפוף? אבל כאילו, בסוף אני הסכמתי, כי הציעו לי באמת סכום מטורף. אז אמרתי, נו טוב, בסדר כאילו. באמת, אתם לא רוצים לעשות לי תוכנית? אבל למה לא כאילו? פליז, אני מתחננת. חלום שלי זה תוכנית משלי. פליז, אני אשלם לכם את כל הכסף שלי. בבקשה. איזה מסר תרצי להעביר בתוכנית שלך? עכשיו זה הרגע שלי, כאילו, באמת לפנות לכולכם. לא משנה מה כאילו, תלכו אחרי החלומות שלכם, כאילו. תאמינו בעצמכם, כאילו. לעולם אל תוותרו, לא משנה מה יגידו לכם, כאילו. כן, אתם יכולים, כאילו. טוב, כל צוות ההפקה, תקשיבו לי כאילו! התוכנית הזאת שאתם עושים לי, היא באה להגשים אך ורק את החלום שלי! מי שרוצה להגשים את החלום שלו, שיעוף מפה! כאילו! מי שחשובה פה, ובכל העולם כאילו, זאת אני, ורק אני. טוב, סיימנו? יופי, היה מוש... ביי יוש, אוהב אתכם! איזה עוד מסר היית רוצה להעביר? זה, תאהבו אותי, כי שווה לכם, כי אני כזאת שווה. סתם לא, תורידו את זה בעריכה, אני רוצה לצאת כזה, מה זה צנועה? כאילו שאנשים יגידו, וואו, הצניעות נוטפת ממנה כאילו. יו, איך יצא הפרק הראשון? נכון יצא מוש? אומייגאד. אני מה זה מתרגשת כאילו. חברים כאילו, אהובים שלי, נשמות שלי. רק רציתי להגיד לכם כאילו, שאם אתם לא צופים בכל התוכנית,
התוכנית שלי. אני אומרת לכם, אני אבוא אליכם הביתה ואני פשוט... היי! חזרתי. היה לי רגע קל של, אתם יודעים, התמוטטות קלה, אבל אני בסדר גמור. יופי. אז תקשיבו לי מתוקים, אני מקווה שנהנתם מהפרק הראשון איתי, ואם לא נהנתם אז לא אכפת לי, אבל תיתנו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותגיבו בתגובות למטה, מיכל הסנובית מושלמת. תעשו את זה ומהר. טוב, אז זהו כאילו, אני מקווה שיהיה לכם יום מוש בדיוק כמוכם, או יותר נכון כמוני. ביי יוש!